שלום לכם, ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד, האם ישראל בדרך ללגליזציה? ביום ראשון הממשלה צפויה להצביע על אי הפללה למשתמשי קנאביס. חברת הכנסת שרן השכל, שפועלת לקידום העניין, כבר איתנו באולפן, נדבר איתה מיד, נדבר גם על תוכנית המאה. האם סוף סוף יודעים בליכוד מה צפוי להיות בתוכנית הזאת? ומה העמדת אנשי הליכוד בעניין הזה? נדבר גם עם פנחס ולרשטיין מראשי מועצת יש"ע, שהוא בעד התוכנית כנגד חלק מאנשי מועצת יש"ע, וגם עם תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר, כל זה בעניין הריבונות. הקורונה, עלייה תמידית ומדאיגה במספר הנדבקים, לאלו הנחיות חותרים במשרד הבריאות, נדבר גם על זה. וגם מה קורה בהר הבית, תעשו את עצמכם מופתעים, ההספדים שנישאים בפי אנשי הוואקף, הם למזכ"ל ארגון הג'יהאד האיסלאמי לשעבר. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, פותחים עם חברת הכנסת שרן השכל, שוב שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ובואי נתחיל בעניין הריבונות, למרות שאני רואה שאת כולך באורות, אז את יודעת מה, אני זורמת דווקא עם הרגשות שלך. מה קרה? קודם כל מאוד מרגש, הוצאנו עכשיו הודעה משותפת של הליכוד וכחול לבן, ראש הממשלה ביחד עם בני גנץ, בנוגע לאי הפללה של צרכני קנאביס. אני וחברי רם שפע מכחול לבן ביחד נקדם את החקיקה הזו, וסוף כל סוף נביא את הבשורה שכל כך הרבה שנים אזרחים נורמטיביים המתינו לה, וזהו אי הפללה של צרכני קנאביס. זה בדרך מבחינתך ללגליזציה מלאה, רק נסביר את ההבדל. אי הפללה זה אומר, זה עדיין לא חוקי להשתמש בקנאביס, רק המשטרה לא אוכפת את זה. לגליזציה זה אומר, זה חוקי לחלוטין. אז אני אסביר. הצעת החוק של אי הפללה שאותה הגשתי לוועדת שרים ביום ראשון, מדברת שאך ורק שימוש עצמי בעצם לא ייחשב כעבירה פלילית. סחר בסמים הוא עדיין עבירה פלילית, כמובן שיש צורך בטיפול בבני נוער וכולי, וזה בעצם אי הפללה, וכן, זה אומנם צעד בדרך להסדרה מלאה. מה זה הסדרה מלאה? הסדרה מלאה... רגולציה. זה רגולציה, זה כבר להכניס את זה לתוך חנויות ולמסות, ורגולציה שאיך אמורים למכור וכולי. זה צריכה להיות לגליזציה מלאה. תראי, אני חושבת ש... לסמים קלים וקשים? לא, אני חושבת... שהצעד הנכון הוא צעד של הסדרת שוק הקנאביס. אני חושבת שמדינת ישראל עדיין לא נמצאת שם, ואני מבינה את זה גם מתוך המערכת הפוליטית. אני 5 שנים נאבקת על הנושא הספציפי הזה, ואני מבינה שגם בפוליטיקה הישראלית עדיין לא מוכנים להסדרת שוק הקנאביס. אבל אני שואלת מה עמדתך. אבל אי הפללה, כן. אני מאמינה שהסדרה היא מה שנכון לעשות במדינת ישראל. כלומר, לגליזציה מלאה לסמים קלים וקשים? לא, זה לגליזציה לקנאביס. זאת אומרת שזה נמצא תחת פיקוח, תחת בקרה, יש גם תוכניות לבני נוער, הכל מוסדר בעצם בחוק, כל המכלול הזה. אי הפללה זה עדיין משהו שתלוי באוויר, משום שסחר בסמים או סחר בקנאביס, סמים נשארים בכל מקרה ברמה הלא חוקית, אנחנו מדברים פה אך ורק על קנאביס. כן, אז זה ברור, פשוט אני מנסה להבין לאן מבחינתך, מה תפיסת העולם שלך, יש מדינות... בארצות הברית, במקומות אחרים, שסמים הם לחלוטין מותרים, כולל סמים קשים, כולל פטריות הזיה. זה לא נכון. יש מקומות. בארצות הברית, יש מקומות, יש מדינות בארצות הברית, שגם, למשל, פטריות הזיה, שיש בהם חומרים מאוד מאוד מסוכנים, וגם סמים קשים, זה כן לגלי. אני שואלת, האם את חושבת שצריך לצעוד לשם? בארצות הברית זה לא קיים. חלק מהחומרים בהולנד מאושרים ובפורטוגל מאושרים. אלו שתי המדינות היחידות שהלכו על מודל אחר לחלוטין. מה שקורה בארצות הברית ובקנדה הוא משהו שקשור לקנאביס בלבד. טוב, לא נתווכח על זה. אני יודעת על דברים אחרים, אבל בסדר. בסדר, אנחנו יכולות לא להסכים. בסוף אפשר, כמובן שהרואין, קוקאין, כל הסמים הממכרים מאוד, הם לא מאושרים במדינות האלו. הם כן מאושרים בהולנד ובפורטוגל, כמו שאמרתי. לא שהם חוקיים לחלוטין, אבל לא נאכף לגביהם הדין הפלילי. זה מודל אחר לחלוטין ממה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו מדברים אך ורק על קנאביס, אנחנו מדברים על הסדרה, זאת אומרת, מבחינת מיסוי, מבחינת אכיפה, מבחינת משטרה, מבחינת החקיקה המוניציפלית, okay. למי מותר לפתוח חנות של מה, כמה ואיפה, למי מותר, למי אסור, וברגע שזה מוסדר בחוק, השוק השחור למעשה נעלם לשוליים. כרגע, בתוך המערכת שיש היום,
המרוויח העיקרי ממה שמתנהל היום, זה למעשה עבריינים, משפחות פשע. נכון, אבל עבריינים ומשפחות פשע תמיד יהיו. השאלה באיזה מגרש הם ישחקו, וברור שהם ישחקו באיזשהם מהמגרשים, השאלה אם זה יהיה סמים כבדים והרואין או קנאביס. היום אחד המגרשים הגדולים ביותר הוא כנראה הקנאביס. סמים אחרים עדיין נשארו בלתי חוקיים, וכמובן אנחנו לא מצפים שלחלוטין נעלים את הכל, אבל אנחנו כן יכולים להעלות מודעות לגבי הנושא הזה. כאשר נכנסים כמות של מאות מיליוני שקלים ממיסים מהנושא של הקנאביס, יש לך אפשרות גם להשקיע פתאום בכל מיני תוכניות חינוך בבתי ספר. אז אני אגיד לך, את בדיוק נוגעת... כן, אז את נוגעת בדבר שקצת מפריע לי, ואני אסביר לך מהו. את יכולה להגיד, אני לא רוצה עכשיו שאנשים יסתובבו עם תיקים פליליים בגלל שהם השתמשו בקנאביס. מצד שני, אני בשום אופן לא רוצה לעודד שימוש בקנאביס. אני אקח משהו הרבה הרבה יותר קל, בסדר? סיגריות. סיגריות, אף אחד לא חושב אי פעם ולא חשב שזה יהיה פלילי, אבל הממשלה והמדינה עושה ככל שביכולתה דרך חוקים כדי לצמצם את השימוש בסיגריות. ופה מה שקורה, מרוב הרצון להגיע ללגליזציה, יש כמעט גלוריפיקציה של שימוש בקנאביס, כאילו זה הדבר הכי נפלא שיש בעולם. אז אם אנחנו מדברים על איזושהי הילה, היא נמצאת תוך כדי מדיניות נוכחית שלא עובדת, שנכשלה, של הפללה של הצרכנים. כשאת מדברת על סיגריות, המדינה משתמשת בשני כלים עיקריים. הראשון זה כמובן מודעות וכולי, אבל שני הכלים העיקריים שמשתמשים בהם זה אחד, מיסים, והשני זה כלי בעצם של הגבלת שימוש, למשל במקומות ציבוריים. אותו הדבר אפשר להכיל על קנאביס. אותו דבר על אלכוהול. אלכוהול זה סם מסוכן, זה סם ממכר, אתה יכול להתאשפז בבית חולים וכולי, אבל יש הגבלות, יש נהלים, יש תוכניות חינוך. ברגע שאדם נמצא במצוקה, את לא מכניסה אותו לכלא כדי שירכב שם בגלל שהוא מכור לאלכוהול. את מכניסה אותו לתוכניות גמילה, את מכניסה אותו למצב שבו הוא יוכל לתפקד בעתיד כאזרח מן השורה. זו צריכה להיות הגישה שלנו כלפי אנשים שלמעשה הם עלולים להשתמש בכל מיני חומרים כאלו ואחרים. אני כבר יודעת מה הולך לקרות כשאנחנו נעלה את השיחה הזאת שלנו לפייסבוק. הולכים לתקוף אותי בצורה מאוד מאוד בוטה, כפי שכבר קרה בעבר. יש קבוצה שהיא כמעט אלימה ברצון שלה להביא ללגליזציה, וכל דעה שנשמעת שהיא לא לגמרי מיישרת קו, היא כאילו לא לגיטימית. מה את רוצה להגיד לאותם אנשים? אני אומר ככה, קודם כל, גם אלימות, בטח שלא פיזית, אבל גם מילולית בנושא הזה, זו לא הדרך. אני מאמינה בצורה של דיון, של שיח, אנחנו יכולות לא להסכים, אנחנו יכולות להתווכח. ככל שאנחנו מפתחות את הדיון הזה, שנינו נעשיר ונעמיק את הידע שלנו, וזה הדבר הכי חשוב. אני רק אומר לגבי האנשים האלה, יש פה מאות אלפי אזרחים במדינת ישראל שנפתחו להם תיקים פליליים אך ורק בגלל שימוש בקנאביס. משטרה שהשתמשה באמת בשיטור יתר, בסמכויות יתר, שממש הרסה להם את החיים, כי ברגע שנפתח לך תיק פלילי, גם אם נתפסת בגיל 16 עם החבר'ה, אולי היה איזה לחץ חברתי, עם תיק פלילי אתה לא מתגייס לצבא. עם תיק פלילי אתה לא יכול להיות לא עורך דין ולא רופא, אתה אפילו לא יכול לאמץ ילד. ואנשים שכל כך נפגעו מהדבר הזה, זה ממש בנשמתם, והם נכנסו לקמפיין אדיר של שנים כדי לבוא ולהסביר את הנושא הזה של הקנאביס. אז מצד אחד אני מבינה את הכאב שלהם, מצד שני אני לא מסכימה עם דרך אגרסיבית לניהול דיון, אני חושבת שהדרך הנכונה היא באמת שיח פתוח. אוקיי, כבר אומרים לי באוזניה לעבור עליו, אבל אני בכל זאת מבקשת עוד דבר אחד. ביקרת פעם ברטורנו, למשל, כפר לנגמלים? ברטורנו יצא לא. Okay. יצא לי להיות, לשבת בכנסת הקודמת, בוועדה למלחמה בסמים ובאלכוהול. אני מכירה, יש המון בעיות. אין מספיק מקומות עם שיקום. נכון, ולמה רציתי להגיד לך? כי במפגש שאני ערכתי שם פעם, בעצם אמר לי הרב אקשטיין, שככה מחזיק את המקום, שיש לו 80% של מכורים כבדים לסמים קלים. ואני כאילו מתלבטת, מה זה עושה לך? אני אומר לך ככה, השאלה היא מה זה סמים קלים? סמים קלים זה גם אלכוהול. לא, הוא דיבר איתי על... האם זה קנאביס בלבד? משום שכל המחקרים, אם תקחי מהשבע שנים האחרונות, יראו שהסיכויי התמכרות לקנאביס הם מינורים. הם מאוד מאוד מינורים. זאת אומרת, יש אולי התמכרות רגשית, אבל לא התמכרות פיזית, כמו שיש לך חומרים אחרים. אני רואה, יש לי פה נתונים של משרד הרווחה, השוואה רב שנתית בקשר להתמכרויות, יש עלייה בהתמכרות לקנאביס לעומת אלכוהול, כלומר,
בסוף המספרים מדברים. אבל את יודעת מה, אנחנו נשאיר את זה באמת. אני רק אז אוסיף במשפט אחד, בסדר. שגם הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול, בוועדה שהייתה בשנתיים האחרונות, הוועדה של גלעד ארדן, שינתה את הגישה והבינה שהדרך היום של הפללה זה לא הדרך. אם אנחנו רוצים לעזור לאלו שהם מכורים וזקוקים לעזרה, אנחנו חייבים לשנות את הגישה ולהפוך לטיפול הוליסטי, ולא להכניס אותם לכלב ולהרוס להם את כל החיים. הם יכולים לחזור להיות אזרחים נורמטיביים, אם רק ניתן להם את הכלים לעשות את זה. זה בטח לא יעבור, אבל לומר, ההתמכרות היא מינורית. זה מסוכן, זה יותר מסוכן מסיגריות, זה מסוכן לפחות כמו אלכוהול. כמובן שאני לא מעודדת שימוש, לא בקנאביס ולא באלכוהול ולא בסיגריות וגם לא בשום חומרים אחרים. אבל אני מבינה שהגיע הזמן גם עם המנטליות היום לעשות סוויץ' בחינוך. הדרך הנוכחית נכשלה לחלוטין, היא לא הוכיחה את עצמה באף מקום בעולם. ובכל המדינות שהתחילו לעבור שינוי, אנחנו מתחילים לראות מגמות שיפור בדיוק בדברים האלו. מאוד מאוד מקווה שאת צודקת בעניין הזה, וביום ראשון זה יובא להצבעת הממשלה, ויש שיתוף פעולה בין כחול לבן לליכוד, שזה... נכון. זה באמת עוד לא קרה הרבה, אז אנחנו נראה את זה ביום ראשון. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי תוכנית המאה. מה אני אגיד לך? אני שואלת פה, אנחנו מדברים על זה כבר כמה שבועות, אף אחד לא יודע מה יש בתוכנית הזאת, ומתוך זה גם אנשים לא יודעים מה דעתם. נכון. אולי את יודע. נכון, וחשוב שנשמור ככה באמת על כל מיני התבטאויות למצב שבו אנחנו באמת יודעים מה נמצאים בתוכניות ומה נמצאים במפות. אני מקווה שבשבוע הקרוב ככה יפרסמו לנו את הנתונים, כדי שיהיו לנו שבועיים לעבור על הדברים. הדברים אמורים לעבור דרך הכנסת, הם אמורים לעבור דרך ועדת חוץ וביטחון. אני כחברה בוועדת חוץ וביטחון יכולה לומר לך שאני אעשה עבודה יסודית. אני מבינה את כובד המשקל שמונח על הכתפיים שלי. אני אישה מאוד אידיאולוגית. גם אנחנו השתתפנו בפאנלים שבהם הצהרתי בצורה מאוד ברורה, תחת המשמרת שלי לא נקים מדינה פלסטינית. וההצהרות שאנחנו שומעים כרגע, אני אומרת, רגע, שימו את זה בפרופורציה. אבל מצד שני, אולי יש למישהו סיבה לשמור על עמימות. אני אומרת גם לראשי הרשויות, גם למועצת ישע, את יודעת מה? יש להם תמיד, אני מבינה לליבם, פעם אחר פעם פוליטיקאים הגיעו, הבטיחו להם הבטחות והכזבו אותם. אני מצפה מהם להיות חשדנים כלפינו, וטוב שכך, כי הם אלו שעומדים על המשמר במשך שנים למען ההתיישבות. זה ערך שכולנו מאמינים בו ורוצים לקדם אותו. כולנו כבר עם קביעות של גוש קטיף, של מנהיג ימני שרצה להתיר חוצה. ובגלל זה לא תשמעי ממני טיפת ביקורת על ההתנהלות שלהם, וטוב שהם ככה. עם זאת, אני אומרת לך, כחברת כנסת, אני ממתינה להצעה שראש הממשלה יוציא, וברגע שהוא יוציא אותה, אני אבחן אותה בעין ביקורתית, אני סומכת עליו שהוא יביא לנו תוכנית טובה. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. שיהיה ערב מצוין. תודה, שרה. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לתת אלוף במילואים יוסי קופר, ועשר תנועת הביטחוניסטים, לשעבר מנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים, וראש חטיבת המחקר באמ"ן, שלום. שלום, ערב טוב. אז כמו שהקדמתי ואמרתי לשרן, אנחנו לא לגמרי יודעים מה הולך להיות בתוכנית, ואני רוצה להתייחס איתך קודם כל לעובדה הזאת, עד כמה זה מטריד שאנחנו לא יודעים משהו שהולך להיות אוטוטו. תמיד זה מטריד, כי אנחנו רוצים לדעת הכל, אבל אנחנו לא בשלב שבו אפשר לדעת הכל, כי הוועדה שמסמנת את הגבולות העתידיים טרם סיימת עבודתה, ולכן אין בעצם מה לדעת. אז כולנו ניזונים משמועות, טוב, אבל אנחנו לא יודעים באמת את הפרטים המדויקים. אני חושבת שיש בעובדה שאנחנו לא יודעים פרטים, והמפות הן פחות העניין, אם אינני טועה בעניין הזה, בגלל שהסיפור הגדול זה האם יחד עם הקבלה של ריבונות על 30%, אנחנו נצטרך להסכים למדינה פלסטינית עתידית תחת כך וכך תנאים. ואת הדבר המאוד מאוד עקרוני הזה אנחנו לא יודעים. לא, את זה אנחנו יודעים. זה אמר השגריר פרידמן שיש שני תנאים להסכמה האמריקאית, התקדמות לקראת יישום הריבונות על שטחי יהודה ושומרון שבהם יש התנחלויות ועל בדיקת הירדן. והתנאים הם א', שהוועדה הזאת תסיים את עבודתה, ושתיים, שראש הממשלה, הוא לא ביקש מהממשלה, אבל הוא ביקש מראש הממשלה, אני מניח שזה תקף גם לגבי ראש הממשלה החלופי, לכן הזמינו גם את גנץ בזמנו לוושינגטון, כן. ששניהם יאמרו שמקבלים, שהמהלך הזה יהיה במסגרת התוכנית, שמקבלים את התוכנית. כלומר, שהם צריכים לקבל את העיקרון שאם הפלסטינים יהפכו למשהו אחר לגמרי ויקבלו על עצמם את התנאים הרבים שיש בתוכנית הזאת,
כתנאים מקדימים להקמת מדינה פלסטינית, אם הם יקבלו את כל התנאים האלה, אז ישראל, בריאתם של שני הראשי הממשלה האלה, תהיה מוכנה לסיבור הזה, זה תנאי. בלי זה לא תהיה חלת ריבונות, כי לא תהיה תמיכה אמריקאית, ובלי תמיכה אמריקאית אין שום היגיון שישראל תלך למהלך. אוקיי, אז מה אתה חושב? האם ישראל צריכה להגיד, כן, במידה שאתם משנים את אורכם והופכים פתאום להיות שוחרי שלום, אז אנחנו מסכימים בעצם למדינה פלסטינית? האם לקחת את הסיכון הזה שהם יגידו כן, ובסופו של דבר נמצא את עצמנו בלא? זה לא סיכון. אם הם יגידו את הדבר הזה, וכל התוכנית בנויה על כך, שגם כאשר הם יגידו, עדיין יש המון המון זמן שבמהלכו ישראל בעצם שולטת שליטה מלאה בשטח, רק כאשר כוחות הביטחון הפלסטינים יהיו מוכנים על פי דעתה של ישראל לקחת על עצמם אחריות ביטחונית כלשהי, אז יעשו פיילוטים מוגבלים, ואם הם יעמדו בפיילוטים, אז אולי יעבירו להם אחריות ביטחונית במקומות מסוימים, אבל האחריות הביטחונית הכוללת נשארת בידי ישראל לכל אורך הדרך. אז במקרה הזה, אם באמת הפלסטינים יגידו שהם מוכנים לקבל את ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ושמכירים בכך שיש עם יהודי, ושמכירים בכך שיש לעם היהודי זיקה היסטורית לארץ ישראל, ושירושלים כולה תישאר בעצם בידי ישראל, כולל הר הבית, ושהם ילחמו בטרור, וכן הלאה וכן הלאה, עם כל הדברים האלה יפסיקו את ההסתה, ויפסיקו לשלם משכורות למחבלים, עם כל הדברים האלה הפלסטינים יקחו לעצמם ויקבלו, אז אנחנו מדברים בכלל על סכסוך אחר. אני אגיד לך למה אני מתעכבת על זה, כיוון שגם בהסכמי אוסלו הפלסטינים היו צריכים להגיד שהם זונחים את דרך הטרור, ישראל אמרה שהיא סומכת על כוחות הביטחון הפלסטינים, נתנה להם נשקים, וראינו שבסופו של דבר זה הופנה נגדנו, כלומר הסיכון לא השתלם. היום אנחנו כולנו יודעים שהסכמי אוסלו לא השתלמו, אז אולי הפעם אנחנו בפני טעות נוספת כזו. יש שני הבדלים בין הסכמי אוסלו לבין התוכנית הזו. אגב, גם מול תוכניות רבות אחרות, שהתוכנית הזו שונה גם מכל התוכניות שהיו עד היום בהרבה מובנים. אבל שניים הם עיקריים. האחד הוא שהתוכנית הזו לראשונה מוציאה מידי הפלסטינים את זכות הווטו על ההתקדמות בשינוי המציאות בשטח. ועל פי כל התוכניות הקודמות, וגם על פי אוסלו, נדרשה הסכמה פלסטינית לכל שינוי במצב בשטח, ולשני הצדדים לכאורה אסור היה לשנות את המציאות בשטח באופן חד צדדי. הפלסטינים עשו את זה, אנחנו, הם טוענים גם שאנחנו עשינו, אבל אנחנו בעצם לא עשינו. התוכנית הזו לראשונה לוקחת מידי הפלסטינים את זכות הווטו הזאת, ואומרת, כבר מיידית, עם קבלת התוכנית באופן עקרוני, ישראל תוכל להכיל את ריבונותה על 30% משטח יהודה ושומרון, שזה ההתנחלויות ובקעת הירדן, בלי לחכות להסכמה הפלסטינית. זה שינוי עצום. כן. שתיים, התוכנית הזאת מטווה תוכנית ביטחונית לגמרי שונה מתוכניות אוסלו ואחרות. היא מותירה בידי ישראל את השליטה הביטחונית המלאה לכל אורך הזמן, עד שישראל תחליט, וישראל היא זו שצריכה להחליט. בתוכנית שהייתה לנו פה רק לפני 3-4 שנים, של תוכנית קרי, ההחלטה הזו הייתה בעצם בידי האמריקאים. אם היינו מפקידים בידי האמריקאים את השאלה מתי באמת הרשות הפלסטינית בשאלה כדי לקחת על עצמה אחריות, היינו כל היום רבים עם האמריקאים וכל היום רבים עם הפלסטינים גם יחד. כן. פה בתוכנית הזאת, האחריות הביטחונית המלאה היא רק בידי ישראל, וגם ההחלטות לגבי שינויים במציאות הביטחונית הם רק בידי ישראל, למרות שיש ועדה משותפת, שיש בה גם אמריקאי, ויש בתוכנית הזו גם לא מושלמת, יש בה כמה בעיות שעליהן צריך באמת להתמקד, למשל, כל השאלה של מידת המעורבות האמריקאית בנושא הביטחוני, ובעיקר השאלה של החיבור הזה בין עזה לבין יהודה ושומרון שמובטח בתוכנית, זה דבר שמאוד צריך להטריד אותנו מבחינה ביטחונית. אבל בגדול, התוכנית הזו הרבה יותר טובה מכל קודמותיה גם בנושא הזה. אוקיי. יש החלטות בנושא הביטחוני אין בידי ישראל. תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, תנועת הביטחוניסטים, אני מאוד מודה לך על השיחה. תודה לך. ושלום לפנחס ולרשטיין, לשעבר מראשי מועצת יש"ע, גוש אמונים, ברוך הבא. אני רואה שאתה עם כן. עד הסוף, וזה בצדק. אנחנו כן. עוד לא נפטרנו מהקורונה. כן. טוב, העלה יוסי כמה נקודות מטרידות, ואני רוצה לשאול אותך קודם כל באופן כללי, כאיש של, אני לא מפקפקת ברצון שלו לחיזוק יהודה ושומרון. כן. האם אתה בעד או נגד? חד משמעית, לא להתבלבל, עם כל החסרונות, זה אירוע חסר תקדים, עם חלון הזדמנויות קטן מאוד. כי ברור שאם טראמפ לא נבחר או שהוא במהלך בחירות, החלון ההזדמנויות הזה נסגר. והחלופות הן ידועות.
ולחלום ש... החלופות הן היום, מה שקורה היום. לא, ויאמרו החלופות לך חבריך, הוא, אבל... עדיף את המצב הזה. אוקיי, אז קודם כל, כל מהות ההתיישבות וכל שיבת ציון היא להחלת הריבונות. למה זה כל כך חשוב? לא חשוב דווקא שנהיה בשטח, גם אם זה לא יחשב ריבונות? לא הייתה מוחלת ריבונות אם לא היינו בשטח. ברור שזה הולך אחד עם השני. להחליט שהגבול המזרחי של מדינת ישראל הוא הירדן, להחליט שצהל שולט בכל השטח כפי ששמעת כרגע, והוא מחליט מתי הוא לא שולט בכל השטח. אבל בואי נגיד רק דבר פשוט. זה מה שאת הצגת, זה הצגת העמדה הישראלית, לשיר כמו שהוא. הלחץ הבינלאומי, שהוא הולך ומתגבר, אנחנו יודעים אפילו על מה שקורה כרגע, מה תהיה עמדת אירופה, אני כבר לא מדבר מה תהיה עמדת חלק מהמדינות הערביות. מה יהיה, כלומר, ברגע שהוצא להם את הר הבית, את העיר העתיקה בזמנו, ו-97% מיהודה ושומרון. כרגע באמריקאים אומרים, בתחילת המסע ומתן, כל ירושלים, כולל הרוב היהודי, כולל העיר העתיקה, כולל הר הבית בריבונות ישראל. עוד לא הגענו ליהודה ושומרון בכלל. אגב, הר הבית בריבונות ישראל, בצורה שזה נמצא היום, שהוואקף הירדני הוא אחראי, הוא הריבון שם? האמריקאים כותבים, הם לא נכנסו, לפחות לפי מה שאני קראתי כרגע, ואני לא רוצה להתמחות בזה, מבחינה ריבונית, מבחינתם, כל ירושלים, בגדר הביטחונית, כלומר, למעט המחנות פליטים, קלנדיה ושואפת וכן הלאה, כולה בריבונות ישראל היום, מחר, ברגע שמקבלים את ההחלטה. זה דבר שלא עלה על הדעת בשום שלב. לצערי הרב, גם לא עלה על הדעת של חלק מהמנהיגים הישראלים במשך השנים. כלומר, החלון ההזדמנות הזה, אם הוא נסגר, זה לא שנשארנו כפי שאנחנו עכשיו, נשארנו כמו כפי שאנחנו עכשיו, בהנחה שכל מדינות העולם, כי לא יהיה לנו את טראמפ, ואנחנו יודעים מה אובמה או מה הדמוקרטים רצו לעשות בימים האחרונים, אחרי תוצאות הבחירות. כן, אנחנו יודעים, ובכל זאת שרדנו. כלומר, יגידו לך בסוף השטח הוא שקובע. כי פוטין לחץ על האמריקאים ויהם עליהם שהוא יטיל וטו. זה כמה פעמים יכול לקרוא כזה דבר, זה דבר הזוי שנתניהו היה לו קשר לפוטין בנושא הזה, אז לא צריך להתעלם. כלומר, עכשיו אני אשאל, בסוף... אני קודם כל, כן. בראש ובראשונה, אני מכיר את כל הסכנות, אני מודע לכל הסכנות, אני מוטרד ממידור הנהגת ההתיישבות היהודית, כולל אותי בנושא הזה, שלא מעורבים במפה ובמשמעויות ההתיישבותיות של המפה, במסגרת אותם, באותם 30-32% כן. של שטח שאמור להיות ביהודה בריבונות ישראל. צריך לזכור שכל עוד שאין מסע ומתן או אין החלטה על מסע ומתן, כל שטח C אחר נשאר ברמתו כשטח C בניהול המנהל האזרחי הישראלי לכל דבר. אוקיי, אני תכף, אני רוצה לשאול אותך גם על המובלעות, שזה עניינים כבר יותר... אני אתייחס לכל דבר, כן. אבל ברמה העקרונית, בסוף... זה האם סומכים, כיוון שאנחנו לא באמת יודעים בדיוק את הפרטים, האם סומכים על נתניהו או לא סומכים על נתניהו? זה מאוד מאוד אישי. עכשיו, הימין כבר נצרב עם מנהיג ימני ששמח עליו ובסוף רצה להשאיר חותם וראינו את מה ש... אני ממש לא מסכים איתך, כי יש פה דבר הזוי שבו אומרים למדינת ישראל, תמורת זה שראש הממשלה יסכים להיכנס למסע ומתן, אתם מקבלים היום, לפני... את ה-10% בהסכמה אמריקאית. אנחנו כבר יודעים שהאירופאים השתוללו על התשובה הזאת, ולכן אנחנו צריכים את הגיבוי הזה. אנחנו צריכים את הגיבוי מול בית הדין הפלילי בהאג וכן הלאה. כלומר, החלק הזוי זה להאמין שאנחנו יכולים להכיל ריבונות ללא גיבוי מעצמתי כלשהי. כרגע יש סיכוי בודד בטווח זמנים של חודש, חודשיים מקסימום, של גיבוי של המעצמה בעולם, שבאה ואומרת, תקבלו מראש גם את כל ירושלים, גם את כל ההתיישבות ביהודה ושומרון, גם את כל התנועה לכל היישובים, כולל היישובים הבודדים, יהיו באחריות הביטחונית של מדינת ישראל. ובצדדים, לצורך העניין, אנחנו נראה כבישים כמו לנצרים, שיש כביש שהוא בבעלות ישראלית. לא, שמעת מקודם שבעצם כל התפיסה הביטחונית של האמריקאים, שישראל תחליט מתי היא מורידה את הדוושה ממרכיבי הביטחון. מרכיבי הביטחון נשארים בכל שטח יהודה ושומרון באחריות... אוקיי, אז בוא נצייר לך סנריום. לצורך העניין, בעוד 5 שנים, יאיר לפיד הופך להיות ראש ממשלה, רוצה לקבל את פרס נובל ומחליט
שהוא עכשיו מקים מדינה פלסטינית. אז עכשיו אני אגיד לך עוד נקודה, טוב שיעלית את זה. יש חוק במדינת ישראל. אני בטוחה שהוא יודע לי אחרי התוכנית על זה שכבר הכתרתי אותו. על הקמפיין שאת עושה, לא? כן, יש חוק במדינת ישראל. בניגוד לטראומת גוש קטיף, צפון השומרון וחבל ימית, בסדר? החוק במדינת ישראל אומר שבמקום שחל החוק הישראלי, כנסת ישראל לא יכולה להחליט על פינוי. רק משאל עם. במקום שיש את הריבונות. החלת החוק הישראלי. כלומר, מאותו רגע, ירושלים, כולה מובטחת. אבל זה לא פותר את עניין המדינה הפלסטינית. הרי אתה לא רוצה שתקום מדינה פלסטינית. עכשיו אני אגיד את הערכה של... האם זה לא צעד אחד בקלט מדינה פלסטינית? אני חושב שאין סיכוי שהפלסטינאים יכולים לדרישות האמריקאיות, שהן אינסופיות, וויתור על 10, לפחות, וויתור על 30% משטחי יהודה ושומרון, כשהם לא הסכימו לוויתור על 3%, ולא הסכימו לוויתור על 3%, שהוצע להם 3% חלופיים בתחומי מדינת ישראל, במורדות הגלבוע, במזרח לכיש, הוצע להם שטח חלופי, כלומר, הם היו אמורים לקבל 100% משטחי יהודה ושומרון. זה הסוואפ האמריקאי הידוע, האמריקאים הציעו את זה, והם אמרו לא תודה. עכשיו תגידי את, יגיד המאזין, האם הסיכוי שאסור להכניס פליטים לישראל, הכרה במדינת ישראל כמדינת העם היהודי, חיסול החמאס בעזה. אבל אגב, זה לא פליטים לישראל. גם בתוך התוכנית הזאת, הם יכולים להכניס פליטים לתוך מה שנקרא המדינה הפלסטינית. אבל על זה... מה שיגרום לזה שיכולים להגיע מיליונים להיות על הצירים האלה ליישובים. אפילו יש שם מספר של 5,000, אבל זה בסיס המסע ומתן, על זה אפשר להתווכח. אני לא מעריץ את התוכנית. אל תתבלבלי לרגע. אני לא מעריץ את התוכנית, אבל אני חושב שהקטע של החלת הריבונות אוי לנו אם נשפוך את התינוק עם המים פה. כלומר, זה מהלך בלתי הפיך, חזון, הגשמה, ולא פחות מזה. אין לי שום ספק שאדם דתי על זה צריך לברך, לא רק שהחיינו, אלא להגיד הלל שלם בברכה. בסדר? כי אני לא האמנתי שזה יקרה בתקופתנו. אני תמיד הייתי קטן אמונה. כשחנן פורט אמר פעם שיהיה רמזורים ביהודה ושומרון, אני אמרתי למי שעמד לידי, כדאי לאשפז אותו, על מה הוא מדבר בכלל. כן. והנה אנחנו רואים את... כמה רמזורים יש. כן. בסדר. בשעה הקרובה בג"ץ אמור לפרסם את עמדתו בעניין חוק ההסדרה. אתה רוצה להגיד על זה משהו? מה אתה חושב שצריכות להיות ההשלכות של ההחלטה הזו? אין לי מושג. האהבה שלי... אני מעריץ את הבג"ץ בגלל שהוא הבטן הגבוה לצדק במדינת ישראל. עמדותיהם ידועות ופוליטיות לחלוטין. אני חוזר עכשיו ממצפה קרמים. בית משפט מחוזי החליט שהכל שריר וקיים. עירו לבית משפט העליון לפני שנתיים בערך. אז הטריק הוא לא להחליט. כבר עוברים שנתיים, והם חיים מלכדות בדוחק, ומשפחה מתרחבת וגדלה. והם לא יכולים לבנות. ולא יכולים לבנות, למרות שבית משפט המחוזי אישר להם את הכל. אז מה יחליט בחוק ההסדרה, בית הבג"ץ? אתה לא בונה עליהם. קטונתי, אני לא בונה עליהם. טוב, תם ולא נשלם, כמו שאומרים. יש עוד על מה לדבר. פנחס ולרשטיין, תודה רבה לך. ערב טוב, להתראות. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד, מה קורה בהר הבית? תעשו את עצמכם מופתעים. הוואקף הירדני נושא שם דרשות לכמה וכמה... בעד כמה וכמה תומכי טרור. אנחנו כבר חוזרים. אנחנו עוסקים הרבה בריבונות העתידית בירושלים, בהר הבית. מה קורה היום עם הריבונות של מדינת ישראל בהר הבית? שלום לברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים. ובניו יורק, אופיר דיין, שלום לך. מה שומך? בסדר גמור, סטודנטים למען הר הבית, תכף נגיע אלייך, אבל ברוך, היום או אתמול נעצרה ראש המורביטת, נכון. שזה נשות הג'יהאד האיסלאמי. נשות האחים המוסלמים. נשות האחים המוסלמים, זה לא פעם ראשונה שהיא נעצרת. נכון, הנאדי חלורני נעצרה אתמול בפעם ה-31. מזל טוב. כן. מה בעצם, מה הם עושים? למה היא נעצרה? באמת זו הזדמנות טובה לחשוף קצת את הפעילות של מה שנקרא המורביטת, אותם נשות האחים המוסלמים, מטעם התנועה האסלאמית של ראאד סלאח, ידידנו. שהוצאה מחוץ לחוק. שהוצאה מחוץ לחוק. חלואני נעצרה משום שהיא אחת מהפעילות ביותר למען קמפיין הר הבית בסכנה.
היא זו שאמרה באחרונה, באמצעות הקוראן נדביר את הכיבוש, הדרך להר הבית היא דרך המוג'הידין, היא דרך השהידים, היא פעילה מאוד בהסתה, הייתה מאוד פעילה במגנומטרים, גם לאחרונה כאשר הר הבית נסגר בגלל הקורונה, היא מאתגרת מאוד את כל הגורמים ואת משטרת ירושלים. כלומר, אם היית מתחיל ואומר לי, היא אומרת דרך הקוראן נגיע להר הבית, מבחינתי שיח לגיטימי, היא רוצה לחזק את האמונה ואת הקוראן ולחזק את האחיזה בהר הבית, זה בסדר. אבל אתה אומר, זה הרבה יותר מזה, זה עידוד לג'יהאד. חד משמעי, היא למעשה ממשיכה את הקמפיין שהתחיל לראאד סלאח, קמפיין ההסתה שבגינו הוא נעצר. הפעילות של האחים המוסלמים בהר הבית, בעיר העתיקה בכלל, היא לא פעילות תמימה. היא נועדה כדי ליצור את האווירה המתאימה, והמוטיב המרכזי שם זה הג'יהאד, זה הר הבית בסכנה, זה אין זכות קיום ליהודים בהר הבית, מעולם לא דרכה שם נוכחות יהודית, ולכן לא נוכל להרשות את זה לעתיד. וחשוב אולי להזכיר שבעצם בכל פעם שהיו גלי אלימות סביב מה שקשור לאחיזה היהודית בהר הבית, זה בעידוד בעצם התנועה האחים המוסלמים, וזה מעבר לכל פרופורציות, הם מפיצים שמועות, והם מפיצים כאילו אנחנו הולכים לעלות את המקום באש, ויש שם פשוט כל הזמן הבערה של האש נכון, הזאת. נכון, למורביטת יש חלק מרכזי במתח הקבוע, בגובה להבות שמתפרץ אחת בהר הבית. אולי כמה מילים לגבי מי הם כן, אותם נשות מורביטת. כן, למה נשים דווקא? זה לא כל כך צנוע נכון, לנשים להפגין נכון, כל הזמן. נכון, אז נקדים ונאמר, שייח אחמד יאסין לפני מספר שנים, נתן היתר להתאבדות של נשים, כאשר שאלו אותו האם זה יהיה צנוע, משום שעבריה של האישה וכו'. השייח אחמד יאסין נתן לזה היתר, על בסיס הפתווה, פסק ההלכה הזה, באו פסקי ההלכה נוספים, שבין השאר מתירים לנשים כמו הנדי חלואני לבוא בפעילות ציבורית. עכשיו, הן בעצם מנצלות גם את הנשיות כדי לעשות את הפעילות שלהן כאילו תמימה, נכון? הן נמצאות בכניסה להר הבית ומכינות. חלק גדול מהנשים הן בנות משפחה של אסירי חמאס או פעילים אחרים במורביטין, בתנועה הגברית. חלק גדול מהם תומכי האחים המוסלמים. אחד הדברים הבולטים הוא טקסי המקלובה של נשות המורביטון. המקלובה פירושו ההפוכה, זה אותו תבשיל שהופכים אותו, וזה סמל לכוונה שלהם להפוך את הכיבוש על פניו ביום מן הימים. טקסים של ארוחת המקלובה נעשים בטורקיה בכל מיני חוגים של האחים המוסלמים, ולכן גם בהר הבית. אוקיי. בואו נצרף לשיחה שלנו את אופיר, שלום. שלום. ואתם בעצם מדברים על כך שלא רק אנשים, הוואקף הירדני שנחשב שם פחות מסית, בדרך כלל מאפשר לומר אספד על אחד מבחירי, מי זה? בחירי הג'יהאד האסלאמי לשעבר. נכון. גם חשוב להגיד שהוואקף, אני לא בטוחה שהוא פחות מסית. המורביטת והמורביטון הן פשוט נורא רועשות. הוואקף הוא לא כל כך רואה שהוא פשוט נותן הוראות לשוטרי משטרת ישראל כדרך קבע, מניף את היד ומצביע על אנשים שנחשדים בתפילה, כמובן רק יהודים. ולכן אני לא בטוחה שהוא פחות מסית, אלא פשוט פחות רועש. וביום ראשון האחרון, אחרי מותו של מזכ"ל ארגון הטרור הג'יהאד האיסלאמי לשעבר, רמדאן שלח, הוואקף מחליט ברשת הקשר להספיד אותו, לקרוא לו בכינויים לכתו של המנוח הגדול של האומה ושל פלסטין, דברים כאלה שאין ספק שמשתמע מהם תמיכה בטרור. רמדאן שלח, חשוב להגיד, היה, אם כבר דיברנו על האחים המוסלמים, הוא גדל בערוגה של האחים המוסלמים, הוא אחד ממקימי הג'יהאד האיסלאמי, בעשרות השנים שהוא עמד בראש הג'יהאד האיסלאמי, פעיליו ומחבליו הוציאו עשרות פיגועים, אם לא יותר, נגד ישראלים, כולל פיגועי התאבדות. וככה הוא זכה בכבוד המפוקפק להיכלל ברשימת המבוקשים ביותר של ה-FBI, הארגון תחתיו הוגדר כארגון טרור באיחוד האירופי, בארצות הברית, בבריטניה, ביפן, גם בישראל. אבל כאן בעוד יד אחת מכירה בארגון שלו כארגון טרור, היד השנייה מאפשרת להספיד אותו בהר הבית ולהמשיך לשתף פעולה עם הוואקף. כן, בוא נזכיר שזה לחלוטין עבירה על החוק שאפשר לעשות שם מעצרים נרחבים, כיוון שזה תמיכה על פי חוק הטרור,
תמיכה והזדהות עם ארגון טרור פרסלנס. חוק הטרור של 2016 מאוד ברור, הוא אומר שכל העושה מעשה שיש בו הזדהות עם ארגון טרור, לרבות בדרך של פרסום, דברי שבח ודברים כאלה, דינו עד מאסר עד 3 שנים, ויש גם סעיף שמדבר על האם, אם יש מצב שהתמיכה הזאת תעודד פעילות פחאית, תעודד באמת פיגועים בפועל, כן. אפשר לאסור את הבן אדם עד 5 שנים. אנחנו מכירים את ההיסטוריה בהר הבית, מוחבאים שם המון כלי נשק, ראינו כבר בעבר אנשים שיוצאים מהר הבית, כביכול מתפללים מוסלמים תמימים שדוקרים ויורים בשוטרים, ולכן גם יש מקום להניח שההסתה הזאת וההספד שמהלל טרור יכול גם בפועל להוביל לפיגועים. ודאי, ודאי. השאלה איפה מדינת ישראל פה, מפחדת להתעסק עם הירדנים, מפחדת להתעסק עם אחרים. אני שמחה שאתם מעלים את זה. אופיר דיין, סטודנטים למען הר הבית, גם משם בניו יורק. תודה רבה. תודה, שרה. ותודה גם לך, ברוך ידיד, כתבנו. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עכשיו רוצים ללכת לאזור רחבת הכנסת, שם מחאת המפיקים והאומנים, הנשמה ומלחמה, ליל ביטון רוזן, שלום. צהריים טובים, שרה. אנחנו נמצאים כאן, מחוץ לכנסת ישראל, סמוך לקריית הממשלה. מחאת האמנים שכאן מתרחשת, ועכשיו המשמרת של האמנים הדתיים, המוזיקה היהודית החסידית, ואיתנו נמצא ישי לפידות, זמר ויוצר, זוכר פרס אקום. אז ישי, אנחנו נמצאים פה, ומאחורי השלט, הנשמה או מלחמה? מה לתרבות ולמלחמה? אני קורא לשלט הזה לא הנשמה או מלחמה, אלא הנשמה או הלוויה. והלוויה של מי? של כל גופי התרבות, המוזיקה, ההווי והבידור במדינת ישראל, וגם המזרח הדתי והחרדי. אני רוצה לומר לכם, גם לשרה באולפן וגם לך, שיש נגנים, די-ג'אים, אמרגנים, עובדי תעשייה כזאת, שמאז מוצאי פורים לא קיבלו שקל. אנחנו היינו ראשונים לסיים, ואנחנו עוד לא יודעים מתי נחזור, זה לא שנהיה האחרונים. אנחנו ממש כמו אל-אל, ואל-אל קיבלה מתנה. המענקים שם המדינה נתנה, הפעימות הראשונה והשנייה, לא הגיעו לכל תעשיית הבידור והמוזיקה? קודם כל לא לכולם, כי יש בלגנים בירוקרטיים עם חלק מהמרגנים, אבל גם למי שזה הגיע, חבר'ה, זה מתנה יפה ונחמדה, אבל צריכים לזכור שיש נגנים ויש זמרים ויש חזנים שלא ראו שקל הכנסה, זאת אומרת, לא הוציאו חשבונית מאז מוצאי פורים, זה משהו כמו 3-4 חודשים. אנחנו גם לא יודעים מתי זה הולך להיגמר. נתתם מתנה אחת של חודש, זה נהדר. אגב, לא מבקשים מתנות, מבקשים הלוואות, מענקים. למשל, המדינה נותנת לעיריית ירושלים לתת לנו כסף על חשבון הופעה שתהיה באוגוסט, בספטמבר, באוקטובר. אלה הדברים החשובים לנו. לא באנו לגזור, לא באנו לבקש. אגב, צריכים לזכור עוד דבר. אנחנו מהציבור שהוא אולי הציבור הכי נותן לממשלה במיסים, בכספנו, בענייננו, מכל חשבונית שאני מוציא, 45%, 45%, כולל המע"מ, כולל ביטוח לאומי, כולל מס הכנסה, נמסרת לממשלה, למיסי המדינה הזאת. אין בעיה, הכל בסדר. אבל עכשיו שאנחנו צריכים, אגב, אני לא מדבר עליי, מדבר על הנגנים שלי, על הבקליינרים שלי, על הסאונדמנים שלי, על התאורנים שלי, אתם יודעים מה זה נקרא תעשייה. על מעטפת שלמה, אבל בכל זאת, המוזיקה היהודית, החסידית, היא, תקן אותי אם אני טועה, יש איזושהי צניעות שמאפיינת אותה ופחות מיליטנטיות. המסר הזה של מלחמה הוא נכון בעת הזאת? זאת הדרך באמת להשיג את מה שאתם דורשים? אחיי ואהוביי בחרו במילה הנשמה או מלחמה. הם נלחמים על החיים שלהם, צריכים להבין על מה הם נלחמים. ואגב, ככל שאתה יותר צנוע בהכנסותיך, סגירת השוק גורמת לך להיות בבור הרבה יותר גדול. אני קורא לזה הנשמה או הלוויה. תהיה פה הלוויה של תעשיות מסוימת. אגב, יש כבר חברות תאורה והגברה שפושטות רגל. יש פה זמרים שעברו לתחומים אחרים. תחשבו מה יקרה לכם עוד מעט בחתונה של הילדים שלכם. יש לך דוגמה לאחד כזה? אני לא רוצה לומר שמות, אבל יש שני חברות הגברה שאני יודע, שמפשיטת רגל תהליכים ותהליכים כאלה. יש גם חברות תאורה, יש גם חברות הפקה שכאלה. ואתה יודע מה? אני מכיר לפחות 2-3 זמרים שעברו לתחום אחר. מחר, מחתיים, שתרצו לחתן את הילדים ותרצו מוזיקה חדשה, שיר חדש, זמר חדש, שירגן, שישמח אתכם, כמו כל אחד מאיתנו, לא יהיו. אז מוזיקה חדשה שמשמחת
אחת, אולי נסיים במשהו חיובי, תרצה לשיר לנו משהו? תשמע, אני דווקא עכשיו במוד של שיר קצת יותר שקט, אבל יש לי שיר שאומר, תחזיק חזק, עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח שר וסופת קורונה, קרה, תזכור ותתחזק, הלוואי שיגידו לנו כאן ממשרד האוצר, אני איתך, תודה עם ישראל. תודה רבה לך, זמר והיוצר, ישי לפידות, תודה רבה. אז נחזיק חזק, עלה קטן שלי, ככה באמת ישי לפידות מסיים את דבריו. הנשמה או מלחמה? האמנים עומדים על אותה סיסמה מיליטנטית. נאחל ונאחל שגם הם, כמו עסקים רבים נוספים, יחזרו למעגל העבודה במהרה בימינו. עד כאן שרה, מקריית הממשלה. תודה רבה, אלל, תודה. לעניין אחר, שלום לנריה מאיר, ראש ההנהגה העולמית של ביתר. שלום, ערב טוב. ואנחנו בעניין ציון 73 שנים להפגזה על האלטלנה, אותה ספינה ידועה לטרם קום המדינה. בוא תן לנו רגע, קודם כל, לא כולם יודעים, מצלצל להם והם לא בטוחים. בוא תעשה לנו סדר של הסיפור, אינפורמציה. כן, אלטלנה זה שם העת של ז'בוטינסקי, המשמעות שלו באיטלקית זה נדנדה. והאונייה הזאת הייתה האונייה של תלמידי ז'בוטינסקי, של אנשי האצ"ל, שהייתה אוניית נשק ועולים ביחד. האונייה הזאת הייתה אמורה להגיע לישראל, לארץ ישראל, עוד לפני הקמת המדינה, אבל היה לה עיכוב טכני בים, והגיע 5 שבועות אחרי שהוקמה המדינה, ו3 שבועות אחרי שהאצ"ל פורק באופן רשמי. וכבר כשהיא הגיעה לכאן, היה גם אמברגו בינלאומי שאסור להכניס נשק לפה למדינה החדשה, אבל כמובן זה הכל ברקע של תקופת סזון מאוד מאוד קשה בין ההגנה לבין האצ"ל והלח"י והקמת צה"ל, ולכן כבר בשלבים הראשונים שהיא באה לעגון בכפר ויטקין ולהוריד את העולים, מתחיל סכסוך גדול מהממשלה החדשה, בן גוריון מוביל קרב גדול מול מנחם בגין ואנשי האצ"ל, ואומר להם, תפרקו, תורידו את כל הנשק, ותחתמו ותתחייבו. ובגין מהצד השני אומר, אנחנו לא סוחרי נשק, אנחנו לא באים להילחם בכם, נעלב בכלל מהמחשבה של בן גוריון, כאילו זה, הנשק הזה מיועד להשתמש נגד צה"ל, ונגד ההגנה והפלמ"ח, ולכן הוא אומר, אנחנו כן נוריד את זה, נעביר את זה לירושלים. ואז כבר על חוף כפר ויטקין נהרגו 4 לוחמי אצ"ל, בהמשך עוד 2, והדרמה הגדולה מגיעה לחוף פרישמן כן, היום. כן, אנחנו רואים עכשיו בשידור חי את ההזכרה בתל אביב. הנה נשיא המדינה מדבר שם, כן. אנחנו יכולים לשמוע אולי כמה מילים? לא, אנחנו לא יכולים, אוקיי, כן. ובעצם הסיפור הגדול באלטלנה הוא הפגזה של מה שלימים בן גוריון נקרא התותח הקדוש, שהוא אמר אגב, התותח הקדוש... זאת אמירה מאוד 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 חריפה. מאוד כלומר, חריפה. להגיד שהירי הזה על האחים זה תותח קדוש, זאת הייתה אמירה שאני מניחה נצרבה בבשרם של אנשי האצ"ל. נכון, נחזור לזה תכף ונספר מבחינה אינפורמטיבית ש16 לוחמי אצ"ל נהרגים שם בהפגזה, יש פיצוץ בעצם גם של הנשק, האונייה מתחילה לטבוע, בגין ממש תופסים אותו אנשים שם וזורקים אותו על אוניות, על הסירות הצלה, כי הוא רצה להישאר שם עם הלוחמים, ובעצם מתח מאוד מאוד גדול. ואת הסיפור של אלטלנה אי אפשר לסיים בלי החלק הזה שמנחם בגין בלילה הולך לתחנת האצ"ל ואומר, לא תהיה עוד מלחמת אחים, וקורא לאנשים שלו לנצור נשק אל מול ההפגזה, הטבח הזה שעשו בהם יהודים. כן. בעצם בגור רבין, אנחנו יודעים, היה מאחורי הפיקוד על החוף. עכשיו, בסוף מדינת ישראל קמה, והסיפור הזה משך הרבה מאוד שנים, כמעט לא סופר. לא סופר בספרי הלימוד של בתי הספר, או מסופר כמין איזה ירי הדדי, או איזה מין משהו כזה. לא ברור שפשוט נעשה פה טבח, תסלח לי שאני אומרת, של אנשי השמאל באנשי הימין. נכון. אפשר אולי להגיד במבט על שאם מלחמת העולם השנייה והשואה היא התמרור הגדול ביותר לאנושות במאה ה-20, אז אלטלנה זה התמרור הכי גדול של התנועה הציונית.
כי בעצם אולי החשש הכי גדול, אנחנו יודעים את ההיסטוריה הרי, שבית ראשון ובית שני פורקו, התפרקו אחרי 70 שנות שלטון על מלחמות אחים. ובעצם זאת הנקודה הכי קרובה בהיסטוריה המודרנית של מלחמת אחים, שממש אחים יורים באחים. זה לא רק הסיפור של ידידיה סגל ואחרים, שזה נורא של סזון והלשנות ורצח באישון ליל. זה ממש לאור יום, בפקודה של ממשלת ישראל, הפגזה של ארגון האצ"ל, ובן גוריון ממשיך עם הקו הזה לאורך שנים. יותר, לא פחות גרוע מאשר ההפגזה עצמה, זה הניסיון, כמו שאת אומרת, זה הטיוח ההיסטורי, זה בעצם לא לספר את הסיפור הזה, או לספר אותו כאיזה משהו שוויוני. אני יכול להגיד לך שגם הבן שלי, שלומד בישיבה תיכונית בבית אל, שמע השנה מהמורה שלו להיסטוריה, כן, היו פה שני צדדים, אלה ירו על אלה, וזה פשוט לא נכון. האלימות והאכזריות שהייתה לשמאל, למפאי, נמשכה לאורך שנים. בן גוריון אמר על התותח הקדוש, כשיקום בית המקדש השלישי, במרכזו צריך להיות התותח הקדוש. זאת אומרת, זה לא איזה קטם, הוא אומר על השולחן. אבל בוא ננסה רגע לסנגר על בן גוריון. בן גוריון בעצם רצה להגיד, אנחנו אישרנו קו, אנחנו הפכנו להיות עם אחד ולא מיליציות, נכון? זה בעצם היה הוא ניסה. הרעיון. כן, קשה לסנגר עליו ביום הזה. ביום הזה בן גוריון עשה מעשים גדולים, אבל האכזריות הזאת והמורשת שלו בהקשר הזה היא מורשת של להכריע בכוח את האחים שלו. ומהי המורשת של מנחם בגין? להגיד לא תהיה מלחמת אחים. באותו לילה קשה, מנחם נולד המנהיג הפוליטי עד היום המוערך ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל והפופולרי ביותר. כי בן גוריון גם אמר, אם אני ארצה להיזכר באיזושהי צורה, זה להיזכר בזה שמנעתי מלחמת אחים, לא השלום עם מצרים. מנחם בגין אמר את זה, אם תהיה דרך להיזכר, אם אני אזכר בהיסטוריה, אבקש להיזכר בזה כזה שמנע מלחמת אחים, וזאת מורשת הימין. אחדות מעל הכל. אתה יודע, אנחנו מדברים כאילו על עולם תקשורתי אחר, כי אם אתה נכנס לכל תוכנית טלוויזיה, רדיו, you name it, של המיינסטרים, מה שנקרא, שזה בעצם בדרך כלל שמאל תל אביבי, לא אני אומרת, זה מחקרים מראים, אז בסופו של דבר זה ברור שהשמאל זה הנאור והימין העלים. כן, ורק ערוץ 20. זה הקונבנציות. וטוב שיש ערוץ 20 בעולם, כי לפני עידן ערוץ 20 וקצת ערוץ 7 לפני זה, אף אחד לא התעסק באלטלנה. ויתעסקו בהתנתקות, ויתעסקו בדברים, וידברו על הימין העלים, אבל באמת, באופן סיסטמטי, מתקופת טלטלנה ועד היום, ההשתקה, הניסיון להגחיך, זה קרה, ההורים שלי חשו את זה כשעמדו בימית, ואני ראיתי את זה בנווה דקלים כשעמדתי בגירוש מגוש קטיף, ואני אגיד לך גם משהו פוליטי. לפני 7 שנים הוצאנו את בול ביתר, ואמרתי לראש הממשלה בטקס אצלו בלשכה, תראה איזה תיקון עוול היסטורי זה שממשלת ישראל הרשמית בצורה הכי ממלכתית מוציאה בול על ביתר ועושה תיקון. וביבי עצר אותי, ראש הממשלה עצר אותי ואמר, אתה יודע גם השנאה שעושים כלפיי, זה עוד לפני החקירות, לפני הכל, השנאה של השמאל כלפיי היא אותה שנאה. והייתי אצלו בפגישה בארבע עיניים לפני כמה חודשים, אמרתי לו, צדקת אז. מה שאנחנו רואים היום זה שנאה תאומית. של השמאל כלפי הימין, וזה חייב לשמש תמרור הזרה. מוזיאון האחדות של עם ישראל צריך להיות מוזיאון אלטלנה. לא להשתיק את זה, לא לשים את זה למטה. צריך להרים את הסיפורים האלה, אור פני השמש שיחשוף הכל. זה מה שצריך להיות. אתה יודע מה, אני אתן לך עוד דוגמה שנתקלתי היום, בדברים שאומר נדב שטראוכלר, שהוא אוהד ביתר, וזה לא... דובר גם של ביתר. הוא גם הדובר, אוקיי. והוא אומר... כשאנשי ביתר מפוצצים איזשהו חזיז במשחק, דבר פסול, מיד עושים את זה כאלימות, שוב אלימות של לה פמיליה וכולי. וכשהפועל תל אביב האוהדים עושים את זה, אז כתוב מופע מרהיב של פירוטכניקה על המגרש. וזה שוב, זה סיקור שהוא מראש נכנס למשבצות, שפשוט... אנחנו לא מצליחים להוציא את זה מהשיח של המגירות האלה. ולי יש חשש גדול שעכשיו כשמתקרבת תוכנית החלת הריבונות והוויכוח והנושא המדיני שוב חוזר לשולחן, אז אותנו המתנחלים עוד פעם יתייגו באיזושהי צורה של אלימים, של פנאטים, כשהמציאות היא הפוכה. אנחנו בעד פתיחות, פלורליזם, דמוקרטיה, לתת לקולות, לתת צבע גדול,
ודווקא אנחנו רואים את זה בתקשורת בצורה מאוד חזקה, גם בית המשפט העליון, גם בגץ, באותם מקומות, הגמוניות, נטייתם היא קודם כל להתכנס ולשמור על עצמם שורות. ולהוציא דוקרנים ולהילחם בצורה מאוד חזקה בימין שהוא היום הרוב בישראל. היה מאוד מעניין. מריה מאיר, ראש ההנהגה העולמית של ביתר, תודה רבה. תודה, תלחי. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אז אני כאן רק כדי להיפרד, מיד אחריי שמעון ריקלין עם דודו אולצמן, ודאי ידונו על החלטה עכשיו של בגץ לדחוק את חוק ההסדרה. יהיה איתכם גם מחר בשעה 6, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.